אז אנחנו נגיד צהריים טובים לשירי רווה, כלומר, שירי, את חצי מלכות, אני מוכנה לתת לך. אהבת את החיבור? אני יודעת. מה, את רוצה יותר מזה? אני לא מבינה. לא, בואי, אני מאלה שלא מחפשות את המלכות, אבל סבבה, מה אני יודעת שלא יש את האסטרטגיה, אפשר להגיד שאת אחת היחצניות, כאילו עזבת את התחום, אבל אחת... אני לא עזבתי את התחום, אני בחרתי לשנות את הכיוון בו, זאת אומרת, במקום להתעסק בניהול יחסי הציבור, למרות שאני עדיין מנהלת יחסי הציבור של ישי לוי, אהוב ליבנו. נכון. אני היום מאמנת אישית ויועצת אסטרטגית של אומנים, כי אני חושבת שיש לזה יותר מקום, ואני... כי גם כל התחום של היח"צ השתנה קצת, כי פעם, את יודעת, קצת הרבה, את יודעת, היום הם עושים יח"צ לעצמם ברשתות החברתיות, והתחום עבר איזושהי מתיחת פנים, בוא נגיד. כן, הרגלי הצריכה השתנו, ואיתם גם כמובן התקשורת התאימה את עצמה. בהחלט. ולכן גם התחום מאוד מאוד השתנה, והוא מביא איתו המון, אתה יודעת, עוד רגבות ערים. כן, את יודעת, זה לא מה שהיה פעם, מה שנקרא יחצן, מישהו שבאמת מחבר אומן לכל המדיות שקיימות היום. הכל נפתח, ובאמת יש יותר מקום לתדמית, נכון? איך אתם אומרים את זה? אתם אצלכם... אני חושבת שהיום מה שמדבר חזק וברור זה הרייטינג. זאת אומרת, אם מישהו בא עם מסה של ביקוש, אז יש יותר ביקוש. וכדי לבוא עם מסה של ביקוש, צריך להבין למי אתה פונה ומי צריך אותך. וזה לא דבר שהוא כל כך פשוט. אנחנו גם רגילים בהרגלי הצריכה שלנו, לא רק במוזיקה, לקבל הכל את כאן ועכשיו. ממש. וזה מאוד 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 קשה פתאום להבין שזה לא עובד ככה. כן, יש דרך חדשה, מה שנקרא, זה... כן, זה לטוב ולרע, כי אם פעם יחסי ציבור, את יודעת, היינו מתווכים, אומנים לתקשורת, והתקשורת הייתה מחבקת את הרייטינג שהם היו מקבלים, הוא היה מיידי וגבוה וגדול, ולכן הייתה היכרות, כלומר, הכרה מאוד גדולה, אבל היום הרייטינג מתחלק בין כל כך הרבה פלטפורמות. מדיות, ברור. גם היום יש מצב שמישהו יש לו רייטינג מטורף, אבל תקשורת בכלל לא שותפה לדבר הזה. נכון. שזה גם דבר מטורף שקרה, כאילו בשנים האחרונות. הכל מטורף. הכל מטורף. באופן כללי? זה מטורף, אז אנחנו מדברות, הכל מטורף. ממש ככה. רגע, טיפה התרחקת לנו מהקו, שירי, אני שומעת אותך, יש איזה בעיה. שומעת אותי? עכשיו אני שומעת אותך מעולה. אז תחילת השידור פתחנו עם את יודעת, היה פרק של הכוכב הבא, וככה הרשתות הוצפו בכל מיני פוסטים בעניין האודישן של אריק סיני, שבאמת אחד מהאנשים היותר מוכרים ומוערכים שיש פה במוזיקה הישראלית, ואת כתבת פוסט שממש עורר את תשומת ליבנו, אז אני אתן לך את הבמה קצת להגיד מה הייתה דעתך. תודה. אז קודם כל אני חייבת להגיד שאני חושבת שיש פער כל כך גדול בין המוערך שאנחנו רגילים להגיד מפאת כבודם של אומנים כמו אריק סיני, לבין מה שקורה בפועל. אני אתחיל ואני אגיד שאני הייתי מאלה שהרגישו מאוד לא בנוח נוכח הפרסומים הראשונים. אני מסכימה איתך. של עליית התוכנית לאוויר. בגלל המצב, בגלל זה, ואז דחו וזה שוב עלה חוסר הנוחות הצדיקה את עצמה. אני חשבתי סליחה שאני קוטעת אותך, אני התכוונתי חוסר נוחות לגבי האודישן של אריק סיני. אני דווקא חושבת שהתוכנית יכולה להתקיים, והם עושים את זה דווקא בכבוד. אז התוכנית מתקיימת, ואני חושבת שאנחנו מתרגלים לזה, כי איך דודו טסה אומר, בסוף מתרגלים להכל, כן. בצער רב ויגון קודר, ואני חושבת שאם זה נותן לנו רגע מרווח נשימה, אז אוקיי. ולא ניכנס לזה כי זה באוויר, ואנחנו בעד לעשות את המירב ואת הטוב ממה שזה. מה שלי זה גרם אי נוחות, זה שפתאום יש לנו איזשהו מגש חדש של פיזור רעל, שאנחנו ממהרים לפזר רגע אחרי שאנחנו מניפים דגלים בשם איחוד ואהבת חינם שלנו האזרחים. וזה מקומם וזה מרגיז, בגלל תשמעי, קראתי, אני בסך הכל, אני רציתי לשתף תמונת מסך של מי שכתב פוסט שלה בסטטוס מצייתים. נכון. ואני קראתי את הפוסט, ואני קראתי את מה שאנשים כתבו כשהם את התגובות, כאילו. ואת התגובות, ואני תמצאת לך. כן. מביך, חוסר כבוד, מבזה, לעג, עצוב.
אבל הטענות כלפי ההפקה וכלפי הכוכב הבא, לא כלפי אריק. אבל גם כלפי זה שהוא הלך לשם. גם כלפיו. שזה רומס את כבודו וכולי. אבל אומן, שאת יודעת, אין לו הרבה, את יודעת, ממה שהיה פעם. אולי, את יודעת, האנשים האלה, אין להם שום דבר חוץ מהמוזיקה, אז אולי יש איזה מצב שהוא נדחק לפינה ואין כל כך ברירה, והוא חייב להראות את עצמו. כי כן אנחנו מכירים אפיזודה קודמת עם אריק סיני מלפני שנה, עם המכירת כרטיסים. אני מניחה שאת זוכרת. אני זוכרת את זה בגלל ששנייה אחרי זה שהוצאנו את השיר המדהים, אני כאן, שיעל דורון כתב לו, התקשורת חיבקה את אריק כמו שהוא לא חובק שנים, ואני רוצה להגיד לך שאני הייתי עם אריק, נפגשתי איתו יום בתקופה הזאת, וההתרגשות שלו והגאווה שהוא הצליח להרגיש הייתה באמת, אבל התקשורת אוהבת סיפורים, שירי, בואי לא נהיה תמימות. רגע שנייה, אבל עזבי שנייה את התקשורת. אני רוצה לדבר עלינו דווקא, בגלל שאנחנו יכולים לבוא ולהאשים מפה עד מחר את התקשורת, את התוכנית, את הזכיינים, את השופטים, אבל זה לא רלוונטי. כי בעצם אני חושבת שכשאנחנו מרגישים נבוכים, או חוסר כבוד, ביזיון, לעג ועצב, אנחנו עושים השלכה של הרגשות שלנו. בגלל שכאילו, למה אנחנו בכלל מרגישים ככה כשהוא מופיע בתוכנית הזו? זו באמת שאלה חשובה. כן, נכון. למה עולה בנו, הצופים, לי אגב, אני התרגשתי עד דמעות מהנוכחות שלו שם ומהביצוע שלו, ואני כתבתי לו שאני מאוהבת בו, ובאמת מעניין אותי דווקא לשאול, למה אנשים מרגישים נבוכים, ושזה לא עושה לו כבוד, ושזה מבזה אותו? כאילו, אולי בעצם אנחנו סתם עושים השלכה על תוכניות או זכייניות, שאנחנו בעצם אלה שעושים הבעיה את העוול. בנו, כאילו. אנחנו. זאת אומרת, קודם כל בואי גם נגיד שאם אומן הוא לא פעיל, מה שנקרא, הוא לא מושמע, זה ברגליים, זה של המאזינים. אז זאת אומרת, הבעיה מתחילה בכלל פה. אז כאילו... אני חושבת, את יודעת, איך הולך המשפט, המצעים שאת שמה ככה ישנה, בלה בלה בלה, פרושים, תשתישים, אנא ערף, תשמעי, סליחה לאנא ערף, אבל תשמעי... לא בימים כאלה, שירי. כן, זה, את רואה מה זה כוחו של הרגל. אבל באמת אני חושבת שאנחנו... יש איזושהי נטייה בכלל לאנשים לעשות השלכות כל הזמן, אבל בואי אני אספר לך משהו. יש אחות אוסטרלית שקוראים לה ברוני וויר, והיא שנים טיפלה בחולים סופניים בשבועות האחרונים שלהם, והיא עשתה מחקר שגילה על סף מותם על מה אנשים הכי הרבה מתחרטים. את יודעת מה החרטה הכי גדולה באופן גורף במקום הראשון של אנשים? אני מנסה לחשוב על עצמי, על מה אני הכי הייתי מתחרטת. לא יודעת שלא עשיתי דברים? אז קרוב. הלוואי והיה לי את האומץ להיות נאמן לעצמי ולא לציפיות של אחרים. הנה, בבקשה. כן. במקום הראשון באופן גורף. עכשיו, למה? אנשים מפחדים על הכבוד שלהם, בגלל מה שלאחרים יש להגיד עליהם, נכון? ברור, מה זאת אומרת? ובגלל זה אבל הם לא מכבדים את עצמם כדי להעיז ולעשות את מה שהם רוצים. למה שהוא לא יהיה בתוכנית כזאת? למה הוא לא ראוי להתחרות? אבל זה לא העניין, אני לא חושבת שאנשים לא חושבים שהוא ראוי להתחרות או לא הוא. אני חושבת שאנשים תופסים את ההשתתפות בתוכנית הזאת כעל איזושהי חולשה. זאת אומרת, אני צריך עכשיו אתכם בשביל שאתם תרימו לי את הקריירה. אז קודם כל, הוא צריך את החשיפה. נכון. את רואה את אריק סיני עושה ריקודים בטיקטוק? לא, אני לא רואה אותו עושה. הוא עושה? לא. אגב, יכול להיות שהוא ישמח סתם, אני בטוחה שלא. כולם יכולים. אבל אגב, זה בעיניי מבזה. הוא לא צריך לעשות את הדברים האלה, אבל לבוא לתוכנית פריים טיים, דרך אגב, חלום שלי, הלוואי שמישהו כמו אריק סיני ייצג אותנו באירוויזיון. כן, אבל את חושבת באמת שזה כאילו... אני חושבת שאין שום בעיה שמישהו כמו אריק סיני ייצג אותנו באירוויזיון. אנחנו יודעים אבל מה זה אירוויזיון, שירי, אנחנו מבינים בדיוק מה עובד שם, אנחנו יודעים שזה מקום של צעירים, עם כל הכבוד, של מקום שקצת יותר פופי, יותר הופעתי. נשלחו הרבה צעירים גם לאירוויזיון שעשו מופעים מדהימים ורקדו ולא לקחו את המקום השלישי. זה נכון, אבל מתי פעם אחרונה זכה באירוויזיון מישהו כמו אריק סיני, או לפחות ברדיוס הזה? אני חושבת שזכו מעט מאוד פעמים, ומי שזכה באירוויזיון מישראל זה אנשים שהם סימלו משהו מסוים. אני מסכימה איתך. ואני חושבת שצריך לחשוב על הסמלים שאנחנו שולחים. אם אנחנו ניקח את נטה, ואם אנחנו ניקח את דנה, וכולי וכולי. אבל אני חושבת שאנחנו צריכים להבין
שבאמת הרעל הזה, מישהי כתבה בתגובות דרך אגב, עשיתי לייק בלי לראות את הפרק אפילו. תביני כאן, כאילו אנחנו... מה שנקרא, יש הזדמנות לחגיגה לפזר רעל, בוא נפזר. כן, אבל זה העידן שאנחנו חיים בו, בואי עכשיו, זה נכון לגבי כל שיח ב... אז זה עלינו להפסיק. אנחנו אלה שדיברנו בקורונה, איזו הזדמנות זאת לאהבת חינם, ולהפסיק לדבר ככה, ולהתחיל לעשות ככה, ושכחנו. ואז מגיע האסון הנוראי הזה, ובהזדמנות הראשונה, הדבר הראשון שכאילו יש פה איזשהו ניחוח של שגרה, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה חוזרים לפזר רעל. אני מבינה, כן, אנחנו שבועים באיזושהי מערכת של רשתות חברתיות, שכל אחד הוא, אתה יודע, תעודתן, וכל אחד הוא עיתונאי, כל אחד צריך להגיד משהו, אני לצערי, אנחנו עמוק בתוך הסיפור הזה, אני אומרת גם על עצמי, גם אני חוטאת בדבר הזה, ואנחנו עמוק בתוך הדבר הזה, אז נראה לי קצת קשה להפריד את השיח מהדבר הזה שאנחנו חיים בו, של הרשתות, ושל להגיד את הדברים, לא יודעת, הלוואי שזה... אני חושבת שיש הבדל מאוד גדול, תראה, אני עוקבת אחרייך, אני רואה את הדברים שאת כותבת, אני חושבת שיש הבדל מאוד גדול בין הומור, ואת סטנדאפיסטית, ואת סטנדאפיסטית שידועה בהומור שלה, יש הבדל מאוד גדול בין הומור, שזה גם פורקן של רגשות, בואי נקפה ונדבר על זה, נכון. לבין סתם לזרוק רעל, כאילו... אני אלכלך עכשיו על מישהו סליחה, באומץ מטורף. כן, זה נורא. באומץ, את חושבת שאריק לא מודע לגיל שלו? הוא מודע לגיל שלו יפה מאוד, ובגאווה ובגאון הוא מחזיק אותו, תראי איך הוא נראה. כן, הכל בסדר גם אם מתי אנחנו כאלה גילנים, כאילו, הגיל זה לא סיבה. אבל תדעי לך, את יודעת מה? בואי, אמרת עכשיו גילנים, אבל אני חייבת להגיד משהו. אנחנו כל כך, ואני רוצה להגיד משהו ממש קשה, ואני מאוד מאוד מקווה לא לקבל תגובות קשות על זה, אבל גם אם כן, אני פשוט אצטלם. יש לך אותי פה, אני תמיד אגיד משהו יותר קשה, שירי. אנחנו כל כך מתלוננים על זה שהעולם לא מגבה אותנו בתקופה כל כך קשה הזאת, ואנחנו מתלוננים על גזענות ואנטישמיות, אנחנו עושים את זה לעצמנו, אנחנו עושים את זה בתוך עמנו, אנחנו עושים את זה לאנשים כל הזמן. אני כל כך מסכימה, באמת, זה נכון, זה באמת. הצביעות הזאת, זה מקומם, באמת, זה מקומם. אנחנו חייבים לשאול את עצמנו ברצינות למה אנחנו נבוכים לראות אנשים מבקשים להגשים את המטרות שלהם. למה זה מפריע לנו? אני ממש ממש מסכימה איתך, אבל דרוש פה פסיכולוג נראה לי לסיפור הזה, זה באמת... אני חושבת שצריך מודעות, באמת, מודעות. זה גם משהו מרכיב שחסר להמון אנשים. מודעות, והלוואי שאנשים בפעם הבאה שהם יצפו באריק שם, הם יצפו בו בגאווה על האומץ שלו קודם כל, בגאווה על זה שיש לנו זמר כל כך טוב, בגאווה על זה שבגיל שלו הוא מגיש כמו שהוא מגיש, בגאווה על הבחירות המוזיקליות שלו. מה שלמה אגב? דיברתי איתו אחרי. אני תשקשתי איתו אתמול. איך התחושות? אני חושבת שהוא מתרגש מאוד, אני חושבת שהוא עומד מאחורי הבחירה שלו בגאווה גדולה, אני חושבת שמגיע לו להרגיש גאה. ממש. אני מזמינה את כל המאזינים שלך להתחיל לעקוב אחריו באינסטגרם ולכתוב לו כמה שהוא אהוב. אני בטוחה שזה... לא, באמת, תשמעו, זה המעט שאנחנו יכולים לעשות, כאילו, באמת, אנחנו... די להגיד לאחרים כל הזמן מה לעשות. כן. תעשו, די עם הריחולים האלה, די עם הרעל הזה. די, יש לנו כל כך מספיק. יש לנו על מי לפזר את הרעל. בואו נמקה את הטוב שלנו באמת באומנים. ממש. שירי, איזה דבר את באמת, שירי רווה. מאמנת אישית, יועצת אסטרטגית, יחצנית, בהווה, לשעבר, איך שתקראי לזה. ממש תודה שדיברת איתנו, ואנחנו גם נשמע עכשיו את אריק כמובן. ותודה על הפרגון לאריק, ובכלל, תודה על כל פרגון. ושנדע ימים טובים. אמן. ושכל החטופים יחזרו הביתה. אמן, אמן ואמן. שירי רווה, תודה שדיברת איתנו. תודה, אהובה. ביי.